שלום לכולם. בפרשת השבוע, פרשת יתרו, מתרחשת תופעה ספרותית שהיא לא מתרחשת הרבה במקרא, אבל כשהיא מתרחשת היא תמיד אומרת דורשני. תופעה שאפשר לכנות אותה הדמות הנעלמת, הדמות הנעלמת בסיפור. כלומר שהכתוב מתחיל לעקוב אחרי דמות מסוימת, הוא מזכיר אותה באינטנסיביות מרובה, אבל משום מה לפתע פתאום הדמות הזו נעלמת, מפסיקים לדבר עליה, למרות שהתפקיד העלילתי שלה טרם הסתיים. בדוגמה שלפנינו, זה מתרחש סביב משפחת משה, אשתו של משה וילדיו, כי כשמגיע יתרו, יוצא יתרו למשה ולמחנה ישראל, שם מאוד מובלט שיתרו מגיע עם אשת משה ועם בניו. כך נאמר, ויקח יתרו חותן משה את ציפורה אשת משה אחר שילוחיה, ואת שני בניה, אשר שם האחד גרשום, כי אמר גר הייתי בארץ נוכריה, ושם האחד אליעזר, כי אלוהי אבי בעזרי ויצילני מחרב פרעה. מדרשי השם שמשולבים פה, שוב, מבליטים מאוד. הילדים האלה של משה, שיש להם שמות שהעניק להם משה, על שם מאורה שעבר, והכתוב ממשיך, הוא מתמקד בהם, ויבוא יתרו חותן משה ובניו ואשתו אל משה. ואז אפילו מפיו של יתרו, יתרו מכין את הקרקע לקראת הגעתו, ויתרו ממשיך ומבליט, אני בא איתם. אני חותנך יתרו בא אליך ואשתך, ושני בניה אימה. כלומר, מאוד מודגש שיתרו לא בא לבדו, אלא עם אשת משה ועם בניו. והנה ראו זה פלא, פתאום ברגע הזה, בפסוק זין, כשמשה יוצא לקראת החבורה, לקראת הפמליה, פתאום יש התעלמות מהמשפחה. ויצא משה לקראת חותנו. וכל כך היה מתאים כאן להמשיך ולשלב, ולקראת אשתו ובניו, אבל לא, התורה שותקת. ויצא משה לקראת חותנו, וישתחו, וישקלו, וישאלו איש לרעהו לשלום, ויבואו האוהלה. אפילו הביטויים האלו שהם שואלים איש לרעהו לשלום, והם באים אל האוהל, כל כך היה מתאים למצוא את זה דווקא ביחסו של משה לאשתו, ויבואו האוהלה. אבל פה פתאום זה רק מוסב על יתרו, ויש פתאום שתיקה ממשפחת משה. עכשיו, לו המשפחה לא הייתה נזכרת מלכתחילה, לא הייתה לנו שום בעיה. אבל מאחר שהכתוב כן מבליט את המשפחה, אז ההתעלמות שפורצת פתאום לפתע באמצע הסיפור, מפסיקים להתייחס אליהם לפני שעוד שמענו על המפגש איתם, הדבר הזה אומר דור שני. מה פשר התופעה הזו? ניתן היה לחשוב, ולא רק ניתן היה, אפשר להציע פה, שהדבר הזה קשור במורכבות של הזהות המדיינית של משה. משה הלו התחיל את חייו כשברח ממצרים והתקלם לו שם במדיין, ולעולם ועד יש איזה תעודת זהות נוספת שמלווה אותו, יש לו שתי תעודות זהות. ויכול להיות שבמקומות האלו התורה רוצה קצת להשקיט, קצת להעלים את הזהות המדיינית שלו, ולא להבליט את קשריו עם אשתו המדיינית שהולידה לו שני בנים. אפשר ללכת בכיוונים כאלו, אני מרגיש שדווקא פה בסיפור שלנו זה יהיה פחות מוצלח, כי אם יש סיפור שדווקא לא מתכחש לתרומה שיכולה להיות למשפחה המדיינית של משה, זה דווקא הסיפור הזה, דווקא אצלנו יתרו בא עם ההצעה שלו לבנות מערכת משפט, והדבר מתקבל, ולא רק שאין על זה ביקורת, אלא אדרבה, נראה הדבר כזה מין חוכמה יתרה שיש ביתרו, ומשה מאמץ אותה, התורה לא מסתייגת מהדבר. לכן נדמה לי שאפשר ללכת פה בכיוון אחר, גם אם צריכים לעשות אותה, לצעוד בזהירות רבה. הדבר הזה, ההתכחשות של התורה למשפחת משה, בולטת בכמה וכמה מקומות. זה מתחיל כבר מפרשת וארא, כשיש את רשימת הייחוס של משה ושל אהרון, ושם מצד אחד הרשימה נחתמת באמירה בפרק ו' פסוק כ"ו, הוא אהרון ומשה, אשר אמר השם להם, הוציאו את בני ישראל מארץ מצרים על צבאותם, הם המדברים וכולי, הוא משה ואהרון. כלומר, החתימה אומרת, זו הייתה רשימת הייחוס של משה ואהרון, אבל כל מי שעוקב אחרי רשימת הייחוס שם, רואה שהתורה עוקבת אחרי אהרון, אבל לא מתארת את בני משה בכלל. אנחנו שומעים מי הם בני אהרון, אבל ממשה יש התעלמות מוחלטת. בדיוק אותה תופעה מתרחשת גם במדבר פרק ג', גם שם יש איזו כותרת שמזמינה פירוט של בני אהרון ומשה, אבל ההתמקדות היא רק באהרון. ואלה תולדות אהרון ומשה ביום דיבר השם את משה בהר סיני, ואלה שמות בני אהרון, הבכור, נדב, ואביהו, אלעזר ואיתמר, אלה שמות בני אהרון הכהנים. עכשיו, מצד אחד הכותרת אמרה, אלה תולדות אהרון ומשה,
אבל התורה מפרטת רק את תולדות אהרון. רש"י כידוע שם כותב, היכן בני משה, אלא כל המלמד בנו תורה, כל המלמד בן חברו תורה, מעלה עליו הכתוב כאילו ילדו, ובגלל שמשה לימד את בני אהרון, אז הם כאילו ילדיו שלו. טוב, בסוף כל סוף יש גם בנים למשה, למה הם לא מוזכרים? יש איזו תחושה שלאורך כל הדרך התורה מתעלמת קצת מהצד המשפחתי של משה, ובעל כורחנו, ואני מבין שצריכים לומר את זה בעדינות ובזהירות, אבל בעל כורחנו התורה מציבה את משה מהבחינה הזו קצת בין שמיים לארץ. משה הוא זה שעולה אל ההר ונמצא שם בענן עם השם, ובמובן מסוים כמעט יש איזו תחושה שאלה תולדות אהרון ומשה, ביום דיבר השם את משה בהר סיני, עם משה מדבר השם, ובני אהרון הם אלו ואלו. כלומר יש איזו קצת תחושה שהתורה קצת באופן עדין, מצד אחד אנחנו יודעים שמשה הוא ככל האדם והוא מת בגיל 120, אבל הצד האישי של המשפחתי שמייצג מאוד את החיים הנורמטיביים, היומיומיים, הצד הזה באמת מאוד מוחלש בהצגה של משה לאורך התורה כולה. צריך לזכור שכשמשה יורד מהר סיני אחרי לוחות שניים, אחרי מעמד י"ג מידות, אז אור פניו קורן באופן כזה שגם אהרון אחיו חושש לדבר איתו. יש איזו רתיעה חברתית מאיך שהוא נראה עם ההוד והסגב שלו, הוא צריך לשים על פניו מסווה. צריך לזכור שכשמשה נוטה את אוהלו מחוץ למחנה, אז התורה שמה מתארת את כל מחנה ישראל שמשתחווים כששכינה באה לפגוש שם את משה, ועוד התורה מאירה, רק יהושע בן נון, נער לו, הוא זה שלא מש מתוך האוהל. ואיפה אשתו של משה? ואיפה ילדיו? האם תוך כדי משה גם עוזר לילדיו עם שורי הבית? האם יש ילדים ונכדים במחנה ישראל שאומרים, אבא שלנו הוא משה? האם יש התרחשות שכזו בתוך החברה של מחנה ישראל? התחושה שעולה, וכנראה זה מתחיל, לפחות זה מאוד בולט, גם הפרשה שלנו, היא שמצד אחד התורה אומרת, יש למשה משפחה. מצד שני, אנחנו לא נדבר על המשפחה הזו, כי משה מעוצב לאורך התורה גם כדמות מורמת מחיי היום-יום, מורמת מהחיים הבנליים, היום-יומיים, הרעש והסערה שמלווה את החיים המציאותיים הקונקרטיים, הדבר הזה אצל משה קצת מושקט, ומשה הופך להיות איש האלוהים. שבת שלום.